המוח, יש בו שלושה חלקים. מוח החושב, מוח הדמיון, ומוח הזיכרון. עכשיו אנחנו נטייל עם המחשבה בשלושת המוחות. המחשבה נמצאת כרגע במוח החושב. אני עוברת למוח הדמיון, מתקשרת לדמיון, חוש הדמיון, כוח המדמה. היא רק נמצאת שם, אנחנו לא חושבים שום דבר, רק נמצאים שם, רק נעצרים. אנחנו נלמד לעצור, ואחרי זה אנחנו נעבור למוח הזיכרון ונעצור. הכל נעצר. אנחנו רוצים להיוולד מחדש, רוצים להיוולד מחדש. רוצים להיוולד מחדש. מעכשיו להיות מעוברים ולבנות את החלקים מחדש. זה הפלא שיש בעולם, שאפשר לבלד מחדש. זה הסוד של המילה בראשית. בראשית, שאפשר לחזור להתחלה. נחזור להתחלה, להתחלה, לפני שהכרתי את עצמי. אני כבר לא מכיר את עצמי בכלל, אני נמצא בהתחלה, לגמרי לגמרי בהתחלה. אני רק נקודה קטנה שמתחילה להתרקם מחדש. אני רוצה אוזניים חדשות, עיניים חדשות. הכל חדש, חדש, חדש. קוראים לזה תינוק הפלא. אף על פי שאדם נראה מבוגר כבר זה, אבל יש בתוכו תינוק פלא.